לפני ההסעה נוודא שההגאים תקינים. בואו נראה. ולמה זה? ושהגדרנו tailwheel lock and lock. אם הכל תקין, נמשיך מההסעה. פארקינג ברייק. אוף. סייקליק קדימה. ולאט לאט נוסיף מנוע. נוכל לראות על התצוגה למעלה משמאל כמה מומנט אנחנו משתמשים במנוע, כמה אחוז כוח. נוסיף ב-23. זה בסדר. וסייקלי קדימה בשביל להתחיל להסיע. לפני זה נסתכל ימינה שמאלה כמובן, ונשאר על הפס הצהוב. נשים לב לתנועה לפני צומת. שמאל פנוי, ימין פנוי, אפשר להיכנס. אפשר לשחק עם הגלגל זנב, לנעול אותו. אנחנו נוסעים הרבה ישר. וברגע שהגענו לנקודה, אפשר לסייקליק אחורה עד שהמסוק עוצר.